אתם לא אומרים, הוא הולך לנגן, הרשו לך ועצמו לך את כפיים, כי באמת, זה תוצאות הארץ, אם הוא היה פה חוביבים. כמה אתה רוצה? 12? 13. אנחנו עושים קטע של הביטלס, סטיל מי גיטר, וזה קטע לכל. בבקשה, נראה תמיד. מה תחיל בגיטרה, מה קורה? כולם מצלמים? כי בדרך כלל אם היא מתעלפת או אבא מתעלפת, הם לא... יש? אחרונות אחרונות ומתחילים.
לא הולך. ברגע שהוא מסתובב ואני עושה את זה. הוא מסתובב ומשך. אני מטריף את השכל רבע שעה, אתה יודע מה? כי אנחנו לא פראייר. אנחנו לא פראיירים. וזהו, רותם.